ועכשיו לפינה שבה אנחנו עונים על השאלות שלכם. תראו מה כתבו לנו בקהילת הנדל"ן שלנו בפייסבוק. אנחנו זוג צעיר ושנינו עובדים. הצלחנו לחסוך קצת כסף, אבל לא מספיק כדי לקנות דירה בישראל. לאחרונה נתקלנו בפרסום באינטרנט על דירות למכירה ופרויקט בבוקרסט, ברומניה. עלו דירה בפרויקט הזה נמוכה יחסית, ולפי הפרסומים אפשר להשכיר אותה בקלות וליהנות מהכנסה פסיבית נחמדה. אז מה אנחנו צריכים לדעת או לבדוק לפני שאנחנו מחליטים לרכ נו, תקרוץ כי מה בכלל דעתך על השקעות נדל"ן בחו"ל? אני ממש לא נגד. באופן כללי, אכן מחירי הנדל"ן בארץ הם כאלה שרף הכניסה לשוק הזה הוא גבוה יחסית. כלומר, צריך להחזיק בסכום לא מבוטל כדי לרכוש דירה, גם אם מדובר בדירה יחסית קטנה ולא חדשה. אבל, וזה אבל גדול מאוד, חשוב שכל אחד ששוקל לבצע השקעה כזו בדירה בחו"ל, יבין בדיוק לאן הוא נכנס. אז מה הוא צריך לדעת? הייתי מתחיל מזה שהשקעה בדירה להשכרה בחו"ל היא ממש, אבל ממש לא, הכנסה פסיבית שמגיעה מעצמה. במדינות רבות בחו"ל החוק קובע שאין כמעט תקלות שהטיפול בהן הוא באחריות השוכר. השוכר אחראי רק על דבר אחד, על תשלום דמי השכירות. כל האחריות להחזקה השוטפת ותיקון התקלות חלה על בעל הדירה. וכך גם כל העלויות שכרוכות בכך. וצריך להבין את זה כשבודקים את, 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 את כדאיות העסקה. מול מי עושים את הבדיקה הזו? אפשר פשוט לקבל את הפרטים מהחברה בישראל שמשווקת את אז זהו שממש לא. לחברה שמשווקת את הדירות בישראל יש מטרה אחת ויחידה, לשווק אותן. לא תמיד החברה הזו היא אפילו החברה שמקימה את הפרויקט בחו"ל, ולפעמים מדובר רק בחברת שיווק שלא באמת קשורה לפרויקט. כן, אבל אם הפרויקט מוקם למשל על ידי חברה ישראלית, הרי יש פרויקטים כאלה. גם אם הפרויקט כן מוקם על ידי חברה שנמצאת בבעלות ישראלית, חייבים לבדוק עד כמה החברה הישראלית באמת אחראית על מה שקורה שם. כשקונים דירה בישראל יודעים בדיוק מי האבא והאימא של הפרויקט, וחשוב מאוד לבדוק שיש אבא ואימא כאלה גם ביחס להשקעה בדירה בחו"ל. לבדוק שיש מי שיטפל בהשכרה השוטפת של הדירה, לבדוק מי שיטפל בתחזוקה שלה, לבדוק איך הוא יעשה את זה ועד כמה המנגנון יהיה שקוף ולא נמצא את עצמנו עם כל מיני עלויות לא צפויות שיהפכו את כל העסקה הזו לכישלון. יש עוד נושאים שצריכים לסמן עליהם, וי? צריך לבדוק איך הזכויות בדירה יהיו רשומות ואת הבדיקות האלה חשוב לעשות עם אנשי מקצוע שיש להם היכרות וניסיון עם השקעה בנדל"ן בחו"ל. ורצוי שיהיה להם גם ניסיון ויכולת לבצע בדיקות במקום הספציפי שבו מדובר. במקרה שהצופה שאל עליו בבוקרשט ברומניה. בקיצור, טיקוצקי, אתה חושב שעסקה כזו שווה בדיקה, אבל הבדיקה כמובן צריכה להיות רצינית עם אנשי מקצוע מתאימים. בדיוק, כמו בכל השקעה בנדל"ן. כן, לגמרי.